אם אני אבקש מכם לחשוב על דימוי כלשהו שמזכיר לכם את השואה, סביר להניח שזה לא יהיה דימוי של נשים תופרות. אבל זה הדימוי הראשון שג'ודי שיקגו מעלה בעבודה סכנה כפולה. לכאורה, העיסוק של שיקגו בתפירה נראה שולי, כמעט חסר חשיבות, אבל למעשה, הדימוי הזה והשימוש בתפירה עצמה מופיע בעשרות יצירות שעוסקות בשואה. ביחידה הזאת אני רוצה להסביר למה דימוי שהוא לכאורה שולי בולט כל כך באומנות של נשים, ואיזה כוח יש לדימוי הזה דווקא. בתקופת השואה, נשים יהודיות המשיכו להתנהג על פי מערכת הציפיות המגדריות שהגדירה את התפקיד שלהן כעקרות בית. הרבה ציורים מהתקופה שמתעדים את החיים בגטאות ובמחנות, בעיקר כאלה שציירו נשים, מעידים על זה. בציורים האלה אפשר לראות את הנשים מבשלות, מחפשות, מאווררות את כלי המיטה, מנקות ומטטות. התפירה והרקמה היו חלק מעבודות הבית המסורתיות, וגם בשואה נשים המשיכו לתפור ולרקום. בציור מהתקופה של האומנית מלווה שלק רואים 3 נשים יושבות בחדר עמוס חפצים בגטו טרזין. אחת מהן תופרת. הסביבה התחוסה והטלאי הצהוב על הבגד של האישה שתופרת רומזים על המצב הכאוטי שבו הן ממשיכות לעסוק בפעילויות שגרתיות כמו התפירה. גם לא מעט פריטים ששרדו מעידים שנשים המשיכו לתפור במקומות ובמצבים בלתי אפשריים. אחת הדוגמאות המרגשות ביותר לתופעה הזאת היא מטפחת שרקמה יהודית טאובה בשנת 1944 על פיסת בד אדום שהיא מצאה במפעל במחנה הריכוז וההשמדה לנשים, רבינסבריק. טאובה האמיצה המירה חתיכת לחם יקרה בחוט, מחט ועיפרון, חפצים שהיו נדירים במחנה, וההחזקה בהם סיכנה את החיים שלה. היא ביקשה מהחברות שלה לקבוצת העבודה לחתום את השמות שלהן בעיפרון על הבד, ואת החתימות היא רקמה בחוט. המטפחת הזאת היא דוגמה לשימוש במלאכה הנשית המסורתית של הרקמה ככלי להתנגדות למחיקת האישי והאנושי. היא משמשת כאנדרטה רכה לנשים שנאסרו ונרצחו ברבינסבריק, וכעדות לסולידריות שהייתה ביניהן. נחזור לרגע לעבודה סכנה כפולה של ג'ודי שיקגו. אצל שיקגו, ההתמקדות בתפירה נעשתה מתוך מודעות פמיניסטית למשמעות של המלאכה הזאת. היא ממשיכה כאן את הקו האומנותי והאידיאולוגי שאותו היא מובילה מאז שנות ה-70, שימוש מכוון בהריגה וביתר עבודות המחט, במטרה להפוך אותן לטכניקות לגיטימיות וחשובות בעולם האומנות. ובאותה נשימה היא עושה את זה גם כדי לספר על העבר המשותף של נשים. שיקגו משתמשת בדימויי התפירה כדי להעביר זווית פחות מוכרת של הטלאי הצהוב. היא רוצה שנזכור את הנשים שתפרו את הטלאי לבגדים. בייצוג שלהן יש גם היבט מעצים. אולי הן קיוו שבמעשה הזה של תפירת הטלאי על בגדי המשפחה הן עוטפות את הסכנות של מרחפות על מי שנתפס בלעדיו. שיקגו מעבירה מסר שקשור להיסטוריה הכללית של נשים יהודיות בשואה. היא לא מספרת את הסיפור האישי שלה. תחושות שונות עולות מתוך התבוננות ביצירות של בנות הדור השני, שמטפלות בהיסטוריה הזאת מנקודת מבט אישית. האומנית הישראלית דבורה מורג עוסקת בהיסטוריה של ההורים שלה, ניצולי מחנות ההשמדה, ובהשפעת ההיסטוריה הזאת עליה. בני הדור השני נולדו לאחר השואה. הם לא חוו ישירות את הזוועות, אבל הם ינקו את הזיכרון הטראומטי הזה מרגע לידתם, במסרים מודעים ותת-מודעים, ובצורה עמוקה ואפקטיבית. הפסיכותרפיסטית דינה ורדי, שעבדה הרבה שנים עם ילדי הניצולים, טבעה את המושג נרות זיכרון. בדרך כלל זה אחד מבין האחים במשפחה, שההורים הניצולים הטילו עליו תפקיד בלתי אפשרי, למלא את החלל הרגשי העצום שלהם בעקבות השואה, ולשמש נר זיכרון לכל בני המשפחה שנספו. פעמים רבות דווקא הבת היא זו שהופכת להיות נר הזיכרון. ורדי מדגישה שהיצירה האומנותית חיונית לאותם נרות זיכרון. היצירה עוזרת להם להתמודד עם העול שהוטל עליהם, והיא מאפשרת להם ליצור תהליך של עיבוד הטראומה. דבורה מורג היא נר הזיכרון במשפחה שלה, ובהרבה עבודות היא משתמשת בבדים, בחוטים, בתפירה וברקמה, כדי לעסוק בזהות שלה כבת להורים ניצולים.
המוטיב המרכזי בעבודה שלה, מלאכת כפיים, הוא בד שמתוח על מסגרת רקמה, ועליו רקום שיר שהיא כתבה, שמספר על יחסים של שתיקה בינה ובין אמא שלה. בדומה להרבה ניצולי שואה אחרים, האמא של מורג התקשתה להעביר את סיפור השואה שלה בשלמותו, והיא סיפרה רק חלקי סיפורים. השיר מספר שהאיסורים של מורג מתמקדים בכתם העיוור, בחלקים החסרים של הסיפור ובכישלון שלה להבין את מה שחוותה אמא שלה בשואה. הבחירה דווקא לרקום את השיר במקום להשתמש בטכניקות אחרות, כמו ציור למשל, היא תזכורת נוספת לטראומה של אמא של מורג, שעבדה כתופרת במפעל בגטו לודג'. החוט האדום ופעולת המחט מסמלים את הפצע הפתוח שממשיך לדמם אצל האם ואצל הבת. אבל יש גם צעד אופטימי. הידיים שמחזיקות את החוטים הן תזכורת לרגעי החסד בין השתיים. כילדה, מורג נהגה לעמוד לצד אמא שלה בזמן שהיא תפרה ורקמה. אלו היו רגעים של תקשורת לא מילולית ואוהבת. במובן הזה, היצירה מציעה גם תקווה, אולי אפילו אפשרות להחלמה. ביחידה הזו ראינו שתי גישות לשימוש בתפירה באומנות עכשווית של נשים. את הגישה הראשונה ראינו אצל שיקגו, שממש מתארת את הנשים תופרות. אצל מורג ראינו את הגישה השנייה, והיא השימוש בתפירה עצמה. שני המקרים הם המשך לנטייה הכללית של האומנות הפמיניסטית לנחס מחדש את מלאכות היד האלו, שנחשבו עד אז נשיות, עממיות ונחותות, בעיקר יחסית לציור ולפיסול, ולהפוך אותן לטכניקות אומנות מקובלות. השימוש בשתי הגישות האלה באומנות השואה מאפשר ליוצרות להתייחס להתנסות הייחודית של נשים שחיו בתקופה שבה לתפירה ולרקמה היה תפקיד חשוב בחיים שלהן. השימוש הזה מאפשר להן להזדהות גם ברמה החושית וגם ברמה הנושאית עם אנשים שהן מבקשות להנציח. ביחידות הבאות נראה שגם בעבודות שעוסקות בנושאים אחרים, היוצרות העכשוויות בוחרות להשתמש בעבודות המחט. השימוש בהן מחזק את המסר של ההזדהות שלהן עם אנשים שחיו בתקופת השואה, שהתפירה והרקמה היו חלק יומיומי מחייהן.